פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, מוריי ורבותיי, פרשת האזינו. כתוב בפרשה, כי שם השם יקרא, הבו גודל אלוהינו. כשאני קורא את שם השם, תביאו כבוד לבורא עולם, תענו לי. זה בעצם בזימון, שאתה עושה זימון, הוא אומר, לברך שאכלנו משלו. ומה עונים? ברור שאכלנו משלו, ובטובו הגדול תמיד חיינו. האשכנזים, הם אומרים את הפסוק הזה, בלחש, לפני מוסף ולפני מנחה של שבת. אומרים את זה בלחש. ונשאלת השאלה, למה אומרים את זה בלחש? אם כשאני אומר, כי שם השם יקרא, הבו גודל אלוקינו, אז אם אני אומר משהו בקול, אתם צריכים לענות לי. למה אומרים את זה בלחש? תקשיבו טוב. היה איזה אבא אחד, שהוא היה מדען, היה יושב, ועושה כל מיני דברים בכוכבים, כל מיני תחקירים, מחקרים. יום אחד אשתו הייתה חולה, הוא ביקש, היא ביקשה שהבן שלו יבוא אותו אחד למשרד. והבן שלו, אתה יודע, גם גאון כזה, אוהב לעשות שטויות, עושה לו בלגן, מעיף לו איתי, מהדק לעצמו את האצבעות, מתחיל לבכות, אין לו כוח, אתה יודע. אז הוא, מה הוא עשה? היה לו מאחוריו מפת העולם, כדור הארץ. לקח את המפה, גזר אותה לחתיכות, אמר לו, תבנה פאזל, אתה בונה את הפאזל הזה במהירות, ככל שתבנה את זה יותר מהר, ככה אני אקנה לך ארטיק יותר גדול. תן לו זה מתנה. אחרי 3 דקות, הילד מגיע לאבא, אבא, בניתי! וואי, יצא גאון יותר מאבא שלו. איך הוא עושה כזה מהר את מפת העולם? זה קשה, יוגוסלביה, זה, איפה הוא שם את כל הארצות? אמר לו, אבא, אתה חשבת שאתה מבין מפת העולם, אבל זה בסך הכל היה מאחורה, הפכתי את זה, היה ציור של בן אדם. אז אני, היה לי הכי קל בעולם, חיברתי את הידיים, רגליים, שמתי בטן, שמתי ככה את הזה, את הראש שלו, והכל הסתדר. אמרו הצדיקים, תדע לך אחי היקר, כשאם אתה רוצה לבנות את העולם, תבנה קודם כל את עצמך. הוא אומר הרב, כי שם השם אקרא, אתה רוצה לקרוא בשם השם? לומר לך, גם אם אתה אומר את זה בלחש, אתה קורא לבור עולם בלחש, הבו גודל אלוקינו, אתה משפיע על כל העולם כולו. כי כשאדם משפיע על עצמו, זה הדבר הכי גדול בעולם. אנחנו עסוקים בלחזק את החברים, לחזק את לתקן את הזה, הוא לא עושה טוב, צריך לתקן אותו. לא! אסוף את כולם. אתה תהיה הרב של עצמך. איפה אני לא בסדר? איפה אני טעיתי? לא, מה החבר שלי עשה לא בסדר? איפה אני לא בסדר? תבנה את עצמך, ואז אתה תראה שהמפה של העולם מסתדרה. עוד פסוק התורה אומרת, שזה קשור גם ליום כיפור. צור ילדך תשי, ותשכח אל מחולליך. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שכחנים. אתה יודע למה? שנשכח את השריטות שלנו, שנשכח את האסונות שהיו לנו, את הכישלונות שצעקו עליך שהיית ילד, שהרביצו לך, שביזו אותך, שקראו לך בשמות גנאי, שעקצו אותך, שנכשלת בעסקים. אם תיקח את כל זה איתך, מה יקרה? תתרסק. השם ברא אותך שכחן. אבל אומר בורא עולם, עם השכחה שהבאתי לך, ותשכח אל מחולליך. שכחת אותי, אתה השתגעת? מספר, אני חושב שזה מגיד מדובנה, הוא אומר, משל איזה אחד שהיה לו חובות, היה מסובך מקסימום מבית משפט, נושים, עיקולים, אין לו רגע אחד של נחת. בא אליו איזה עורך דין אחד, אמר לו, תקשיב, אתה רוצה שאני אצא לכם כל הסיפור הזה? תביא 50,000, אני אצא לך את העניינים. אמר, עוד שמע, אני פה עכשיו קצר, תקופה לא משהו, תן לי את הרעיון שלך, מבטיח לך אחרי שהמשפט ייגמר, משלם לך את הכל. אמר לו, אוקיי, תפדל. הוא אומר לו ככה, אתה תלך לבית המשפט, וכשאני נכנס לבית המשפט, תתחיל לקלל קודם כל את אמא שלך. מה? אתה רוצה לתת מהסיפור או לא? תקלל את אמא שלך. אחר כך את אבא שלך. אחר כך תתחיל לתלוש שערות מהזקן שלך. תקרא את הבגדים, תירק על עצמך, ובסוף גם תקלל את השופט. הוא אומר, אתה יודע, הוא הכניס לי לבית כלא. אמר לו, תשמע, אני אומר לך, לא תפסיד. אתה בטוח? הוא אומר לו, כן. הוא
הוא נכנס לבית משפט, מתחיל לצרוח בלגן, לירוק על עצמו, להשתולל. השופט אומר, תעצור מהר, תביאו שומרים, תוציאו אותו החוצה, תשחררו אותו, הוא מחסר משוגעים אנוכי, תשחררו אותי ממנו. הוא הולך לבית שלו, הדליק מנגל, שם שם סינטות, שם שם תומוקים, עושה על האש, אוכל, מבסוט. מי מגיע לסעודה? העורך דין. אומר לו, איך אני? אין כמוך בעולם, תודה רבה. אוכלים, שותים ביחד. לגבי התשלום, הוא מדבר. מגיע לו אחרי שבוע, אומר לו, שלום לך אדוני, איפה הכסף? מתחיל לירוק על עצמו, לקרוא את השערות שלו, את הבגדים, כלל את אמא שלו. לא, עצור, עצור, עצור. את הכלי הזה אני הבאתי לך. אתה בא עליי איתו? אפשר את הכספת. אומר לך, בורא עולם, הבאתי לך שכחה בטובתך, להנאתך, כדי שיתקדם בחיים שלך. אתה שוכח אותי? מורה ורבותיי, אמרנו פה עכשיו חידוש גדול מאוד, האדם לחברו. גם באדם למקום, אתה רוצה להצליח בחיים? אל תבגוד בבורא עולם. אל תשכח אותו, אל תשתמש עם הנשק שלו נגדו. הביא לך גברת יקרה, ברוך השם, יופי. הביא לך חיים טובים. עם היופי הזה, אל תצאי לרחוב לצייר את בורא עולם. הביא לך שכל. עם השכל הזה, אל תגנוב חברים חס ושלום. אל תיקח דולר שלו שלך. וזה גם ליום כיפור, מורה ורבה, תמיד שיש לו ביד שקל שלו שלו. הנה, היום התקשרתי להביא, אני חייב לו, הייתי חייב לזה משהו. אמרתי לו, תבוא היום דחוף, אני רוצה לך את הכסף. לא רוצה לשכוח אחרי יום כיפור, לפני יום כיפור. חשוב מאוד שלא יהיה בעצם לנו חס שלום משהו שלא שלנו. כי עם הכוח שיש לך ביד, אל תשתמש נגד בורא עולם, כי הוא הביא לך את הכוח הזה. יהיה רצון שנזכה להיות חזקים, שמחים, מאושרים, לעשות נחת רוח לבורא עולמים. תודה רבה שהקשבת, תודה רבה שהייתם בו איתנו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישפיע לכם שפע גדול של פרנסה, של ישועה, של שמחה. כל הברכות ילכו לראשכם, וכן ירצה לומר אמן.